לא נרחיב, הפאנל על מי צריך פוליטיקה, תשובה, בעלי חיים, איך עושים את זה. אני מתכבד להזמין את תמר זנדברג, חברת הכנסת מטעם מרצ. חברת כנסת מטעם סיעת מרצ מ-2013, וכיום יושבת ראש הוועדה למאבק בנגע הסמים, האלכוהול והבשר, סתם, בלי הבשר בסוף. לא, כל השאר כבר, הרי זה באמת שלך מותר, לא צריך. חברת הכנסת יעל כהן פארן. נציגת התנועה הסביבתית בכנסת, אפשר להגיד, המחנה הציוני, התנועה הירוקה. הילה קרן, אנונימוס. אני הכרתי את הילה שהיא עבדה הרבה שנים כדוברת של אנונימוס והייתה בקשר איתי כעיתונאי, איתנו העיתונאים. היום היא מנהלת קמפיינים ומדיניות בעמותת אנונימוס לזכויות בעלי חיים. וגידי זגה. גידי הוא יועץ קשרי ממשל בחברת אימפקט, מתמחה בהובלת תהליכים בתחומי תכנון, סביבה ובעלי חיים. איש המקצוע לצורך העניין. טוב, האמת היא שהעיתוי שלנו מאוד אקטואלי. אני בטוח שכולכם הספקתם לקרוא היום ידיעות אחרונות בבוקר. טוב, אני בטוח שלא. 7 ימים, תמר זנדברג, ראיון על 7 עמודים בערך. עוד שבועיים בדיוק ההכרעה במרץ, נכון? ולפחות לפי הסקרים, אבל רק סקרים, יש מצב שבעוד שבועיים היא תוכתר או תיבחר ליושבת ראש מרץ. והחיבור האקטואלי הוא מצוין גם בגלל זה וגם בגלל הרעיון שלך היום, ואני אתחיל בשאלה מאתגרת. עברתי על הרעיון, סרקתי אותו במהירות בבוקר לפני שיצאתי לפה, יכול להיות שפספסתי, תקני אותי אם אני טועה, לא הייתה בו אף מילה על טבעונות ובעלי חיים. ועכשיו, ואני לא אומר את זה או שואל את זה כדי שתהיה בעמדה אפולוגטית של זה, אלא כי בעיניי זה במידה רבה, ואני מניח שזה קודם כל בא גם ממה שאלו אותך, שזה בא במידה רבה לומר שיש פער, לפחות בתחושתי, ואשמח לשמוע את תחושותייך, בין כמות האנשים בישראל שהם טבעונים, וגם אני מוסיף לזה צמחונים, לבין הנוכחות של הדבר הזה, העוצמה שלו והנוכחות שלו בשיח הפוליטי. אני רוצה לענות לך על זה פעמיים. פעם אחת, יכול להיות שזאת שאלה שהייתה צריכה להיות מופנית למי שערך דווקא את הכתבה, כי אני כן נשאלתי על זה, אגב גם עוד על הרבה דברים. אתה מהעבר שלך, ההווה שלך בעצם, בעיתונות, יודע שזה באמת היה, יש המון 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 דברים, וזה לא נכנס, זה לא הדבר היחיד שלא נכנס לשם, אבל אני כן דווקא נשאלתי על זה, ודיברתי על זה בכתבה. גם הזאת וגם בהרבה מאוד כתבות אחרות. כמו שאתה יודע, זה אחד הנושאים שהכי הכי ככה שואלים אותי לגביהם. לשני הכיוונים, אני חייבת לומר, זה גם, כמו שכולכם יודעים, זו אולי כניסה טובה לשיחה שלנו על טבעונות, זכויות בעלי חיים ופוליטיקה, אני הרבה מקבלת על זה גם, אני אגיד את זה ככה, פרשן בכיר באחד הערוצים הבכירים בפרשנות באולפן שישי אמר, אם תמר זנדברג תיבחר יבואו הסטלנים והטבעונים. אבל אני רוצה לתת לזה קונטרה בסיפור אחר. אני רונן פה, רונן בר? פה? אני אספר עליו בכל זאת, כי האמת שכבר סיפרתי את זה והוא כבר נתן לי אישור, אז זה בסדר. לפני איזה, ממש איזה שבוע אחרי שהודעתי על ההתמודדות שלי, קיבלתי אס-אמס מרונן בר, שהוא חבר ופעיל וכולם מכירים, ובאמת מאוד מעריכה את העבודה שלו ועובדים ביחד על הרבה דברים. והוא כתב לי ככה, ההתמודדות שלך מציבה סיכוי אמיתי לנציגה הכי בכירה בפוליטיקה הישראלית, למישהי מהתנועה שלנו, בראשות מפלגה. ואם צריך עזרה, אני מוכן לעזור. ואני ראיתי בזה ההתגלמות של המודל הכי טוב שאני רואה לשילוב בין אקטיביזם לפוליטיקה, לבאמת הזדמנות לשלב את הפעילות שלנו כתנועה, כתנועת זכויות בעלי חיים, כתנועה סביבתית באופן כללי, לתוך הפוליטיקה, וגם לעזור וממש לעזור ולקדם מישהי משלנו
לעמדה בחירה בפוליטיקה. אני, בטח מי שעוקב אחריי יודע, אני ממש לא רק שלא מסתירה את ההקשר הזה בפעילות הפוליטית שלי, להפך, אני תמיד משלבת אותו בצורה מאוד מאוד אינטגרלית כחלק מתפיסת עולם כוללת של צדק, שוויון ודמוקרטיה, אז ברגל של הצדק, גם צדק וחמלה וזכויות בעלי חיים על כל המשתמע, זה חלק מאוד מאוד משמעותי מהפורטפוליו של העשייה והפעילות הפוליטית שלי, ואני גאה בזה, וגאה לשלב את התחום הזה בתוך ההקשר הכולל. ואחרי שאמרת את זה, אני רוצה עכשיו להגדיר אותך לא לגבי אישית, אלא לגבי מרץ. כי אם תשאלי את האדם הסביר ברחוב מהי מרץ, אחרי שנעזוב את החלק שיקללו, החלק שלו יגידו שמאל, החזרת שלום, זכויות אדם, זכויות נשים, וכן הלאה וכן הלאה. בעלי חיים וטבעונות יהיה אי שם במקום האחרון או מחוץ לתשובות בכלל. כלומר, זה זיהוי שלך אישית ולא של מרץ כמפלגה. האם, א', למה, וב', האם זה ישתנה אולי כשתהיה יושבת ראש? אם. אז קודם כל, בתפיסה שלי הפוליטית, התנועת זכויות בעלי החיים כולל טבעונות בתוך זה ותפיסה סביבתית ומקיימת באופן כללי הם חלק מהתפיסה שלי כשמאלנית וחלק מהתפיסה שלי את מרץ כמפלגת שמאל. אני גאה שאני זו שהכנסתי את זה לתיק הפעילות של מרץ כשנבחרתי לכנסת פעם ראשונה לפני 5 שנים. בוודאי שאם אני אבחר ליושבת ראש המפלגה זה יקבל ביטוי הרבה הרבה יותר משמעותי. בתפיסה שלי, אני לא אוהבת את החלוקות האלה, את המחיצות האלה, את פוליטיקת הדגלים, כמו שאני קוראת לזה, שמפלגה תרים דגל מדיני, או דגל חברתי, או דגל טבעוני, או דגל אזרחי. בעיניי זה הכל נובע מתפיסת עולם אחת, ואם צריך לעשות השוואה בין הדגלים השונים, אז יכול להיות שצריך לעשות איזה פיינטיונינג בכיוונון שלהם, אבל ברור שבתור מישהי שמייצגת את התחום הזה בתוך מרץ, אם וכאשר אני אבחר ליושבת ראש המפלגה, ברור שזה יעלה למעלה. אבל שימי לב להבדל, שעל יחסינו עם השכנים, או על זכויות נשים וכן הלאה, אין מחלוקות מהותיות בינך לבין אילן גילון, זהבה גלאון, מוסי רז וכן הלאה. אבל את כן יכולה למצוא במזנון של הכנסת את חברייך לסיעה אוכלים סטייק. זה לא יקרה לך בתחומים אחרים. קודם כל, בעשירייה הראשונה של מרץ יש את האחוז הגבוה ביותר של טבעונים, מכל המפלגות, 3, okay. 2 מהם מכהנים היום בכנסת. שזה את ומי? אני ומוסי רז. מוסי. כן, זה כבר משהו, זה הרבה מאוד. דבר ראשון. דבר שני, אני כן חושבת שהפוליטיקה הישראלית, וחלק ממה שאני מביאה להתמודדות הזאת כיושבת ראש, זה הליכה קדימה, זה פוליטיקה יותר חדשנית, יותר עכשווית, והנושא הזה, נכון, הוא נכנס לשיח הפוליטי, באיזשהו תהליך, אני אומרת את זה למשל סתם, גם כפמיניסטית, שזה גם נושא שנכנס כאילו השלום והצדק החברתי תמיד שם כנושאים הפוליטיים הכבדים, במרכאות, ונכנסים אליהם עוד ועוד אג'נדות ועוד ועוד צבעים, ששוב, בעיניי הם חלק מאותה תפיסת עולם, ואני בהחלט מתכוונת להוביל שמאל, שהוא שמאל הרבה יותר רלוונטי ועגול ושלם ומלא, על האג'נדות האלה בתוך זה, ו... מאוד יכול להיות, אני לא יודעת מתי שאר השמאלנים לא יאכלו בשר. אני כן יודעת שאנחנו באמת לדעתי מתקרבים מאוד להכניס את זה כחלק הרבה יותר אינטגרלי מהמעגל השלם של תפיסת העולם שלנו, ואני גאה על החלק שלי אישית יש בזה. תודה, תמר, נחזור אלייך כמובן. חברת הכנסת יעל כהן פרן, את בעצם נכנסת לכנסת ועמדת בראש התנועה הירוקה, שהיא פעם, לא פעם ראשונה, אבל פעם ראשונה אפקטיבית נגיד, שרצה בישראל תנועה סביבתית נטו שהפכה למפלגה פוליטית וגם הצליחה להיכנס דרך המחנה הציוני. האם יש מקום על אותו מישור ומניסיונך, מהניסיון שהספקת לצבור למפלגה שהיא לא התנועה הירוקה אלא התנועה למען בעלי חיים? זה יכול להיות רלוונטי? או שזה יהיה פספוס. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה לפתוח ולהגיד צהריים טובים, אחר צהריים טובים לכולם, ובאמת זה ממש מרגש אותי ומחמם את הלב לראות כל כך הרבה אנשים מגיעים לקונגרס, וזה כבר פעם החמישית במספר, כולכם אולי הייתם בקונגרסים הקודמים, אני מודה שאני לא, אבל זה ממש באמת מרגש, קודם כל, אז כל הכבוד לכולכם, לכל אחד ואחת מכן שהגעתם, יום שישי, סוף שבוע, זה לא טריוויאלי, וחשוב הנושא שהקונגרס הזה מקדם, וחשוב
ובליבי ובליבכם הוא חלק מהבנייה של התנועה הזאת הטבעונית למען זכויות בעלי החיים. עכשיו לשאלתך, תראו, התנועה הירוקה כמפלגה שקמה ב-2009 ורצה באופן עצמאי או חצי עצמאי יחד עם מימד ב-2009 וגידי גם היה בין הפעילים שלנו, ואני רואה כאן את אמנון יונש אפילו עם חולצה שלנו בגאווה, ואני מאוד שמחה על כך, וגם יכול להיות שיש כאן פעילים אחרים פשוט אתם לא לובשים חולצה וקצת קשה לראות מהמרחק, אבל באמת אני חוששת שברמה ארצית, ושוב, בגלל העלאת אחוז החסימה, ותראו איך מרץ נאבקת או נאבקה בבחירות הקודמות, ואני באמת לא רוצה להפוך את זה לפאנל פוליטי לפני בחירות, לא, אנחנו לא, אנחנו לא. אני מקווה בשבילכם, אבל להיאבק על אחוז החסימה כתנועה ירוקה, הבנו מה זה. הבנו מה זה ב-2009, כשאחוז החסימה היה 2%, היום אחוז החסימה הוא 3.25, זה אומר להביא יותר מ-125,000 אנשים להצביע למפלגה שאתה מייצג. עכשיו, אני כמי שהייתה יושבת ראש המפלגה ב-2013, החלטנו ביחד עם ערן בנימיני, אנחנו בתקנון המפלגה, התנועה הירוקה, יש גבר ואישה תמיד בראש המפלגה ביחד. החלטנו אחרי בדיקות וחפירות והסתכלות באמת עמוקה פנימה והחוצה וחבירות אפשריות, כולל עם אפשריות עם אנשי התנועה למען בעלי חיים והתנועה הטבעונית, אז לפציחה 2015, בחירות 2015, החלטנו שלא לרוץ באופן עצמאי וגם לא בחבירה של מפלגות קטנות, כי זה קשה בצורה דרמטית. כל מה שחל כמימון מפלגות על מפלגות גדולות, וטוב שחל, זה כדי למנוע שחיתות, חל גם על מפלגות קטנות, אולי בהפרש של 1,000-2,000 שקלים לפה ולשם. אי אפשר לגייס כסף, זה קשה ביותר לגייס כספים. האחוז, החסימה, הוא חסם במיוחד בישראל, כשאנשים בוחרים על ימין ושמאל, לפעמים על נושאים כלכליים, ולצערי לא על הנושאים שבעיניי חשובים פי אלף, כמו הנושא שאנחנו מדברים עליו היום, והסביבה, והעתיד של הילדים שלנו כאן, ובאמת אני יכולה להראות לכם עשרות מאבקים סביבתיים, חוץ מהמאבק כמובן שהוא אחר לגמרי, שהוא כולל הרבה יותר למען הפסקת המזון מן החי ותעשיית המזון מן החי, ואני חושבת שאנשים לא מצביעים על זה, בצער אני אומרת את זה, על הסביבה. אנשים, ואתם יודעים, גם אם זה הדבר הכי חשוב להם בחיים, בסוף פוחדים, מה שנקרא, לזרוק את הכל, להצביע למפלגה שלא תעבור את אחוז החסימה. ואני חושבת שגם למפלגה, ואני יודעת שקמות כבר פנו אליי גם עכשיו, עם רוח הבחירות עכשיו, אני כבר עדיין מזוהה עם התנועה הירוקה, למרות שאני עצמי במחנה הציוני בתנועה, אבל היום אני חושבת שלהרים מפלגה מאפס זה על סף הבלתי אפשרי. אני לא רוצה להגיד בלתי אפשרי לחלוטין, כי כולנו יודעים שאין בלתי אפשרי, אחרת לא היינו פה, אבל על סף הבלתי אפשרי. ולכן המענה שאני חושבת שצריך לתת לתנועה הגדולה והמשמעותית, שאנחנו כאן חלק ממנה, והיא הרבה יותר גדולה גם בחוץ, כולנו יודעים את זה, היא להיכנס למפלגות הקיימות ולהשפיע בתוכן, ולהיכנס בעיקר למפלגות הדמוקרטיות. ופה אני רוצה להגיד, אני חושבת שטבעונות זה לא רק ימין ושמאל. נכון שאולי יש יותר שמאלנים שהם טבעונים, אבל זה לא בהכרח. ואני חושבת שכל אחד צריך לבחור את הכיוון הפוליטי שהוא חלק ממנו, וללכת ולהיות פעיל במפלגה הדמוקרטית שמייצגת את הכיוון הפוליטי, ובעיקר, באמת אני חייבת להגיד, השינוי הגדול יהיה עם כניסה רצינית ומסיבית של התנועה הטבעונית ותנועת זכויות בעלי החיים למפלגות הדמוקרטיות הגדולות, הליכוד והעבודה, נקודה. כי הם בסוף אלה שמתחרות על השלטון. ובסופו של דבר, גם האינטרסים המנוגדים לטבעונות, כמו החקלאים, או לא מנוגדים, אבל שיש מאבקים בינינו. בסדר, אפשר גם להגיע לעמק השווה, אני אגב מאוד מאמינה בזה, אבל המאבקים העיקריים, למשל, עם החקלאים על הנושאים של הלולים, עם היבואנים על הנושאים של הובלות משלוחים החיים, אנחנו רוצים להיות כוח שכנגד בתוך המפלגות הגדולות ובתוכן, שם אפשר להשפיע, גם במספרים של לא 130 אלף מתפקדים, גם ב-3,000 מתפקדים, וזה מספרים שבוודאי כל אחד מסתכל ימינה ושמאלה, ואני חושבת שיכולים להביא לתוך המפלגות הגדולות, הדמוקרטיות, שם היום אני חושבת יכולה את ההשפעה הגדולה ביותר. אז בעצם
קודם כל, רשמתי לי שאת מזמינה את הטבעונים הדתיים להתפקד לבית היהודי בהמוניהם. גם, לא, בסדר. גם, אני חושבת שזה ישפיע על אורי אריאל. יותר מ-2,000 אס-אמסים שהוא מקבל ערב איזה חוק, שהוא יודע שכולם יצאו, לא יודעת, מתמר, ממני, והוא יודע שזה לא בוחרים בו. אם זה אנשים שבוחרים בו, אגב, הוא תקומה, אז שם בכלל אני לא יודעת מה הבחירות הפנימיות שם. אבל כן, אם יש אנשים... מי זה? לא שמעתי. אורי אריאל. אורי אריאל. שר החקלאות. תקומה. אבל אם יש כאן אנשים שבאמונתם הפוליטית הם בבית היהודי, כן, שיתפקדו לשם וישפיעו בתוך הבית היהודי, להפוך את הבית היהודי ליותר מתחשב בזכויות בעלי החיים. אז אני רק רוצה לוודא שזו גם בעצם השאלה שלך, כי השאלה שלי היא כזאת, יש פער בין כמות הטבעונים, ואני מוסיף לזה את הצמחונים בישראל, לבין העוצמה הפוליטית וההשפעה על מקבלי ההחלטות. את אומרת, הדרך לצמצם את הפער הזה, זאת הדרך, באמצעות התפקדות והצטרפות מלמטה, ושתייצר גם מחויבות אישית אצל חברי הכנסת הנבחרים, ואולי גם תשפיע על הרכב האנושי של הכנסת, זאת הדרך? בעיניי היום, אלא אם נצליח להוריד חזרה את אחוז החסימה, אני לא רואה אגב שום מפלגה שפועלת בכיוון הזה, חייבת להודות, להפך רק יש הצעות חוק להעלות את אחוז החסימה ל7%, אנשים קצת... אריה דרעי לא ייתן לזה לקרות. כן, אבל בסופו של דבר, היום, שוב, בהסתכל על המצב הפוליטי, על מה אנשים הולכים להצביע, על זה שאנשים חוששים להצביע למפלגה שלא תעבור את אחוז החסימה והוא גבוה, ואני כן חושבת שעם הכוח שיש לתנועה, להכנס לתוך מפלגות דמוקרטיות, תהיה השפעה הגדולה ביותר. אגב, לא לוותר גם על אירועים אחרים, כמו מצעד בעלי החיים המדהים שהיה בספטמבר. אני רוצה לספר לך משהו, אנקדוטה. יום אחרי מצעד בעלי החיים, שבאמת היו שם 25-30 אלף איש, ראינו אותם, היינו שם, יום למחרת הייתה לנו ישיבת סיעה של המחנה הציוני, ובסיום הישיבה, אבי גבי וציפי לבני שאלו אותי, תגידי, באמת היו כל כך הרבה אנשים? אמרתי להם, כן, היו שם 30,000 אנשים. תבינו שזה הכוח של התנועה הזאת, ואני חושבת שזה היה... נו, ואיך זה השפיע? מאוד חשוב. ועדיין כשאת באה לדבר עם חברייך לסיעה על נושאים שבאה לכם בטבעונות, ומסתכלים עלייך במבט מזוגג, רובם לפחות. לא, לא מסתכלים עליי במבט מזוגג, ואני רוצה להגיד לך שבסיעה שלנו יש, אין עוד טבעוני, יש צמחונים, גם איציק שמולי וגם ציפי לבני. יש אנשים שבאמת, גם אם הם לא צמחונים, הם מאוד איתנו באמונה שצריך לשנות פה את הדרך שבה מגדלים בעלי חיים. ובסוף, בסוף, בסוף, כשצריך להצביע, אתה צודק, יש אינטרסים אחרים, ולכן אנחנו צריכים להיכנס לתוך המפלגות ולהשפיע בתוכם. תודה. תודה. הילה קרן, אנונימוס. המעבר מ... טוב, אני אסגיר רגע משהו שהיא אמרה לי בחוץ, ששאלתי אותה אם היא נוסעת הרבה לכנסת, אז היא עשתה פרצוף אומלל כזה, כן. המעבר מדוברות ללהיות כמ... מה? יותר מכן, אוקיי. המעבר מלהיות דוברת ללהיות קמפיינרית. קודם כל, מה עושה קמפיינרית של אנונימוס בכנסת? מה זה אומר? במה העבודה מתבטאת? מה את עושה שם במסדרונות? אנחנו הולכים ואני ויוסי מתנו לחיות לחיות, עובדים ביחד בכנסת, יחד עם לוביסטים אגב, והמטרה שלנו היא לדבר עם חברי הכנסת מכל המפלגות, כל מי שרק מוכן לשמוע ומוכן לעזור, ולהסביר להם איך המצב של בעלי חיים היום הוא עניין של מדיניות, והוא עניין שאפשר וצריך לשנות אותו. אני רוצה להתייחס רגע... רק אני אשאל, יש קשב בקרב חברי הכנסת? ואני לא מדבר על אלה שהם כבר בפנים, כמו שתי הגברות שיושבות פה ועוד כמה בודדים, אבל כשאת באה לחברי הכנסת הממוצע, פונה אליו או מתקשרת אליו, אומרת, אני רוצה להיפגש איתך בעניין משלוחי בעלי חיים או בעניין מה שקורה באדום אדום. מה קורה בדינמיקה הזאת? יש חברי כנסת שהנושא חשוב להם, כמו חברות הכנסת המצוינות שיושבות כאן איתי, ויש חברי כנסת אחרים שהם לפעמים קשובים יותר ולפעמים קשובים פחות, אבל אני חייבת לומר שיש הערכה גדולה בכנסת לתנועה לזכויות בעלי חיים. חושבים שאנחנו אולי
לא קבוצה גדולה, אולי קבוצה קטנה, אבל קבוצה שהיא מאוד מחויבת, מאוד משפיעה, שיודעת להוציא אנשים לרחובות ויודעת לעשות תקשורת, אבל עדיין קבוצה קטנה. וכאן אני רוצה להתחבר לדברים שאמרת, יש פער מאוד גדול בין העלייה הגדולה במודעות לזכויות בעלי חיים שאנחנו רואים בישראל, לבין הכוח הפוליטי שלנו. וזה הרבה מעבר לגדילה העצומה והמשמחת בצמחונות והטבעונות. לפי הנתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, כמעט 30% מהישראלים מדווחים שהם מתחשבים בקריטריונים של הגנת בעלי חיים בעת קניית מוצרי מזון. ולצערי, מרבית חברי הכנסת עדיין לא מפנימים שזה נושא שחשוב לבחורים שלהם, שזה נושא שהם נמדדים עליו. אנחנו היינו רוצים להגיע למצב שבו חברי כנסת שמקדמים איסור על המשלוחים החיים ידעו שגם אם זה לא חשוב להם ברמה האישית, שהם מקבלים על זה נקודות. ולהפך, שאם הם מגיעים לדיון על תנאי החזקה של תרנגולות בתעשיית הביצים והם תומכים בתקנות שמאפשרות קליעה של תרנגולות בכלובים לכל החיים שלהם, הם צריכים להבין שהם משלמים על זה מחיר פוליטי. ואיך עושים את זה? זאת השאלה. זאת אומרת, הרי ההצבעות האלה נחתכות הרבה פעמים בוועדות, כן? ושם יושב חק ומתלבט אם להצביע עם הלובי המאוד אגרסיבי של החקלאים על התנאים בלולים או להצביע נגדם. ואז הוא שואל את עצמו, אוקיי, אם אני אצביע נגדם, מה התמורה האמיתית שתהיה לי? איפה אני מרוויח? כי במרכז שלי, בפריימריז הבא, זה לא העניין אף אחד. מה התשובה שלך לזה? איך באמת יוצרים את הסיטואציה שבה הם יתוגמלו? יעל דיברה על התפקדות. אני חושבת שזה חשוב וזה משמעותי, אבל הרבה מעבר להתפקדות, אנחנו צריכים להבין שכאקטיביסטים, פעילות מול מקבלי החלטות צריכה לקחת חלק הרבה יותר מרכזי בפעילות היומיומית שלנו. מעורבות פוליטית זה לא מתמצא רק בלהצביע ביום הבחירות או בפריימריז, אם עשינו את הצעד החשוב הזה והתפקדנו, אלא מעורבות פוליטית זה גם למשל לגלות מעורבות בדפי פייסבוק של נבחרי הציבור שלנו. זה לשלוח מיילים ולהסב את תשומת ליבם למקרים של התעללות. הרבה פעמים אנחנו חושבים שאף אחד לא קורא את המיילים האלה, שזה לא מגיע לחברי הכנסת, וזה לא נכון. אנחנו מקבלים כל הזמן טלפונים מלשכות של חברי כנסת שפונים אלינו לגבי מקרי התעללות מסוים ושואלים אותנו, אז מה אפשר לעשות? בין אם זה להגיש שאילתה או ליזום דיון בכנסת או לקדם חקיקה, ומעורבות פוליטית זה גם... שנייה, אבל לפני דוגמה למעורבות פוליטית, הדבר הזה של פעילות רשתית והפצצות מיילים זה דבר שקורה פחות בתחום הזה, כי למשל התנועה הסביבתית יודעת לעשות את זה מצוין. החברה להגנת הטבע, כשיש דיון על בוותמ"ל, אם יהיה להאריך או לא להאריך על זה שהולכים לבנות פה למאה שנה שכונות שינה קטסטרופליות, שאנשים יקברו שם בפקקים, היא יודעת לקרוא לכל המאה אלף עוקבים שלה בפייסבוק, והם שולחים 10,000 מיילים ביום לחברי כנסת ולשרים. 1,200 מיילים זה משהו שמשפיע, כי החבר כנסת שיושב בחדר ולא יודע מה באמת קורה בעולם, הוא חושב שכל המדינה על הראש שלו. בדיוק. השאלה אם בתחום של זכויות בעלי חיים וטבעונות, זה לא קורה כרגע? זה משהו שצריך לפתח זה אותו? זה קורה. אני שואל. זה קורה, אבל זה יכול לקרות יותר, וזה צריך לקרות יותר. אוקיי. זה אומר גם להגיע לפעמים לכנסת לדיונים, או להפגין מול הכנסת. חברי הכנסת שומעים את ההפגנות האלה, הם רואים אותנו, הם מדברים על ההפגנות. וזה אומר להזכיר להם כל הזמן שאנחנו שם, שאנחנו בחרנו בהם, שהם מייצגים אותנו, והם חייבים לנו דין וחשבון על ההחלטות שהם משתתפים בהם בנושא הזה.
כלומר, בעצם מה שאת אומרת לטבעונים ולאנשים שפעילי זכויות בעלי חיים ולאנשים שיושבים פה, לא רק מצדים ולא רק הפגנות פה ושם ולא, אלא ממש להיות נוכחים במערכת הפוליטית. כן, מצדים והפגנות זה חשוב, וגם אלה מעשים פוליטיים. ברור. אבל גם פיזית להיות שם, שיסתכלו לנו בעיניים, ואז נראה אותם מאשרים תקנות. אני יכול כעיתונאי להתחבר למה שאילה אומרת, שנוכחות פיזית של פעילים בוועדות, ששם נחתכים הרבה פעמים הדברים, זה דבר שההשפעה הפסיכולוגית שלו היא מאוד גדולה. לפעמים פעיל אחד או שניים, שהם היחידים כמעט שאכפת להם איזה עניין יחסית שולי, מסוגלים להשפיע על סדר יום ולשנות תודעה של חבר כנסת או של מקבל החלטות ברגע נתון. לגמרי, וזה לא פשוט כי ברוב הדיונים לא נחתכות החלטות, וזה דורש מאיתנו לוותר על יום עבודה ולנסוע לירושלים, אבל זה לגמרי שווה את העניין. כן, צריך להיות שם, ואנחנו רואים שם את הצד השני כל הזמן. כמה דייגים כבר יש בישראל, ומה הכוח הפוליטי של הדייגים? את כולם מכירים. בדיון על תקנות הדייג, החדר יהיה מלא בדייגים, פתאום כולם יהיו שם. האמת שרוב הזמן הם שם כי בים כבר אין דגים, אז מה הם יעשו? טוב, אבל המסר עבר, יופי, תודה, אילה. גידי זגה, אתה קמפיינר מקצועי בעצם במשרד, נכון? שזו עבודתך. יש הבדל, ותקן אותי אם אני טועה, נכון, היית, הצגת את מול החיות לחיות תקופה, יש הבדל בין לעשות קמפיין ולובי בכנסת לארגון זכויות בעלי חיים, לבין לעשות קמפיין או לקדם לובי לתנובה? בשיטות העבודה? כעיקרון אין הבדל משמעותי. השיטות זה אותן, אלו אותן שיטות. ההבדל היחידי הוא שאת זה אני עושה ביותר כיף. אני מרגיש שאני חלק מזה, יותר מאשר להציג... גידי, תקרב טיפה, זה אתה שקט. אני מרגיש שאני יותר חלק מזה, כאשר אני מייצג משהו שאני מזדהה איתו באופן כל כך עמוק. נגעו פה כל הזמן בנושא של איך משפיעים, ואני חושב שזה עיקר הנושא, כי אתם למעשה קבוצה. אתם קבוצת כוח, קבוצת אינטרס. קבוצת אינטרס של אנשים ש... אני באופן אישי והרבה אחרים ירצו לראות אותם יותר משפיעים בקרב מקבלי החלטות. ואנחנו כבר דנים הרבה זמן, גם בשיחות שיש לי עם פעילים, מה הדרך הטובה ביותר להשפיע, שזה בעצם הרצון של כולנו פה, של כולכם. ונגע בזה גם יעל וגם אילה, גם את תמר. הדרך הנכונה ביותר זה הדרך להיכנס לתוך המפלגות. כי תראו, לנו יש שיטת משטר בארץ, שיטת בחירה, שהיא שיטה לא טובה לדעתי, שיטה לא הכי דמוקרטית שבעולם, שיטה שגם לא מייצגת טוב, זו שיטת הפריימרי, זו שיטה גרועה. והשיטה הזאת היא בעצם אומרת שמי שיתפקד וייצור קבוצת לחץ, קבוצת הלחץ שלו תקבל יותר ייצוג על חשבון קבוצות אחרות שאין להם את הלחץ הזה בתוך הפרלמנט. וזה יוצר בעצם מצב שבו אנשים מתפקדים למפלגות, ויש היום ארבע מפלגות בארץ, שתיים גדולות זה הליכוד והעבודה, ושתיים בינוניות שזה מרץ והבית היהודי, וגם התנועה הירוקה של הפריימריז, והמפלגות האלה מאוד מאוד מושפעות מכמות האנשים שמתפקדים. עכשיו גם כתבתי לי את זה שאני לא אשכח, כי זה חשוב להגיד את זה, שהאג'נדה הזאת של הקבוצות לחץ משפיעה על נבחרי הציבור, ולמה היא משפיעה כל כך? כי אתם בעצם שואלים למה. כי קבוצות הלחץ האלו, שהן מצביעות בפריימריז, הן מצביעות לפי אינטרס ברור. זאת אומרת, אם אתה רוצה את הקולות שלהם, ונגיד זה הקולות של טבעונים, אתה חייב להתחייב, אתה גם חייב אחר כך להוכיח בפעולות שלך שאתה למען הטבעונים. וקבוצות הלחץ האלה גם נשמעות מאוד למי שפוקד אותם, כי הן מתפקדות לשם האינטרס. ואם לדוגמה, הטבעונים פוקדים, אז האינטרס של הטבעונים למעשה ישמש באמצעות קבוצת הלחץ הזאת להשפיע על חברי הכנסת. וזה גם משהו לגיטימי בתוך תהליכי קבלת ההחלטות. עכשיו, קבוצות הלחץ הן גם גדולות, כי הן יודעות לעשות דילים עם קבוצות לחץ אחרות, ככה שאם נגיד יש 2,000 טבעונים במפלגה מסוימת, כאשר אנחנו מגיעים לבחירות, הן עושות דילים עם 2,000 טבעונים, עם 2,000 קבוצות לחץ אחרות, כאילו 2,000 אנשים של קבוצת לחץ אחרת, ואז כבר 4,000, ואז הם הרבה יותר משמעותיים. ובל נשכח שבפריימריז, מתוך 100% מהרשומים, מגיעים בערך 60% להצביע. וקבוצות הלחץ בדרך כלל מצביעות כמעט באופן מלא, ככה
היחס שלהם הוא הרבה יותר בתוך המפלגה, ולכן הן משפיעות. הן משפיעות מאוד. ועכשיו אפשר גם לראות את זה בדוגמאות מהיום יום. כאילו, אם אתם לוקחים עכשיו, נגיד, את מפלגת הליכוד, שזה מפלגת השלטון, ולמפלגת הליכוד יש 100,000 פקודים בערך, ומתוך ה-100,000 אלה, פחות מ-10,000 מתנחלים. שאגב, חלק מהם גם לא מצביעים לליכוד, הם מצביעים כנראה לבית היהודי, אבל הם פקודים למפלגה. וה-10,000 האלה, כאשר אנחנו מדברים על אחוזי הצבעה של 60%, הם למעשה הרבה יותר מ-100,000. מ-10%, נכון. הרבה יותר מ-10%, הם מגיעים לאחוזים גבוהים יותר, וככה הם מאוד מאוד משפיעים. עכשיו, תתארו לכם, ותראו את מפלגת השלטון, כמה האידיאולוגיה שלה הופכת להיות יותר ויותר ימין, ואני לא נכנס אם זה נכון או לא נכון, כמה הופכת להיות יותר ויותר ימין, וכמה ההחלטות שלה יותר מוטות לכיוון של המתנחלים והשטחים. ועכשיו תתארו לעצמכם ש-10,000 האלה יוצאים ממפלגת הליכוד ונכנסים 10,000 אחרים שהם בעד משהו אחר, שהוא בדיוק הכיוון השני, מפלגת הליכוד, תתיישר יותר לכיוון הזה, כי חברי הכנסת יצטרכו את הקולות של אותם אנשים בפריימריז. לכן אני גם אומר שהשיטה הזאת היא שיטה לא טובה לדעתי. אבל השיטה שעובדת, היא שיטה שמצליחה. וככה גם אתם רואים איך דברים מושפעים. אנחנו הולכים למפלגת העבודה, זו מפלגה שמייצגת את המגזר החקלאי במידה מסוימת. וכאשר יש דיונים בוועדת הכלכלה, אז אנחנו רואים שבנושא בעלי חיים קשה יותר לחברי הכנסת, כי אין להם את הגב, אין להם את הגב, אין להם גב של 2,000 טבעוניים שיגידו להם בסדר, לכו תילחמו נגד החקלאים, לכו עכשיו תהפכו את העולם, תעשו את האינטרסים שלנו, וכשיגיעו הפריימריז אנחנו נבוא ונצביע לכם. לא, הם לא, כי אתם פה. אתם יושבים פה, ואתם לא באים מתפקדים למפלגות ורצים להצביע עליהם. ומצד שני, יש לחקלאים, שזה קבוצת לחץ, שבאה לחברי כנסת, אומרת להם, תקשיבו, אנחנו פה, כמו שגם אמר אביב, אנחנו פה בוועדה עכשיו, מסתכלים עליכם, ורואים מה אתם מצביעים. ואנחנו נבוא, ונבוא איתכם חשבון בעתיד, אם לא תצביעו לפי אינטרס של החקלאים. והחקלאים זה לא שחור ולבן, הם גם אנשים טובים. הם מאכלסים יישובי קווים. אגב, חלקם מגדלים פלפלים, בואו... חלקם מגדלים פלפלים, נכון. אנחנו מדברים בעיקר על הלולנים. הלולנים. אוקיי. עכשיו, אנחנו רואים את זה גם כן כאשר אנחנו מגיעים להצבעות אלו, וחברי כנסת שהתחייבו למשהו, ואמרו לנו משהו, ואמרו לא יהיה ולא יעזור, בדיון קצת מתחילים לשנות העמדות, והשורה התחתונה כבר הופכת לשורת פשרה, ופתאום הלחץ מופנה כלפי הארגונים, אולי גם אתם תתפשרו, כל הזמן הם מתפשרים. אז רוצים עוד התפשרות ועוד התפשרות, והיו דיונים גם כן שהיו מאוד מאוד אלימים בטונציה ובצעקות, ודווקא בדיונים האלה אתה פחות רואה את חברי הכנסת הבולטים, כאלה שיש להם אג'נדה וגם יודעים לבוא ולהגיד את שלהם. אתה יותר רואה חברי כנסת יותר חדשים ברשימות, פחות מוכרים, שהרבה יותר מושפעים מקבוצות הלחץ אלה שבאים ומושכים אותם מהחדרים, בואו תצביעו. לפעמים אתה רואה שהם באים רק להצביע, הם בכלל לא היו בדיון כולו, אבל הם יודעים כבר מה להצביע, כי יש קבוצת לחץ שגורמת להם להצביע את מה שרוצים להצביע. לכן, בתוך הדיונים פה, שאם אנחנו שואלים את עצמנו, איך קבוצת הטבעונים יכולה להפך לקבוצת לחץ ולהשפיע, אז יש כמה דרכים. דרך אחת שדיברו על זה להקים מפלגה, אבל היא גם הציגה מהפן של התנועה הירוקה, שגם אני הייתי חבר בה, שזה לא קל. התנועה הירוקה הייתה קרובה מאוד לעבור את אחוז החסימה. אז אתה אומר להתפקד. בעבר. אז מה שאני אומר זה במקום להקים מפלגה ובמקום, לא במקום, אלא גם לצאת להפגנות, גם לעשות אקטיביזם, הדרך החשובה ביותר בשביל לקדם את האג'נדה שלך, שלכם כטבעוניים, זה לשלם 70, 80, 90, 100 שקלים לשנה, ולדאוג שהאג'נדה שלכם תתקדם, אם יהיו במקום 5,000 אנשים שיהיו במפלגת טבעוניים, 2,000 שהתפקדו לליכוד, 2,000 שהתפקדו לעבודה, עוד 1,000 למרץ, 1,000 לבית היהודי, הם יוכלו להשפיע הרבה יותר, כי בנדו בסיס פוליטי לטבעוניים, לחבר כנסת טבעוניים, וגם לחבר כנסת שיראו את הקבוצת כוח הזה וכדאו כרוצים. בליכוד, בליכוד מנהלים מלחמת עולם נגד הליכודניקים החדשים, עכשיו יהיה הליכודניקים החדשים הטבעוניים, בכלל חבל, אז מפצצת הטוב. אוקיי, גידי, אני צריך... עכשיו, רק משהו אחד אני אציין שזה יהיה ברור, כי אנחנו לא קוראים לכם להתפקד לכל מפלגה. תתפקדו למפלגה שאתם מאמינים בה, שזו האידיאולוגיה שלכם, ודרך זה בעצם גם תשרתו את האידיאולוגיה השנייה שלכם, שזה הטבעונות. על הכיפאק. תודה. אני רוצה להגיד באמת, לשים לפרומוציה, רוב החקלאים בישראל מגדלים את הדברים מהצומח שכולנו אוכלים, אז בלעדיהם לא היה לנו מה לאכול. תמר, אני חוזר אלייך, היה ותיבחרי לראשות מרץ, היה ויצרת הרי שחלק מהסיבה שאת הולכת על זה, שאת רוצה להגיע לעמדות השפעה ולהיכנס לממשלה, נדמה לי שאמרת אפילו עם איווט ליברמן.
והיה וזה יקרה, האם התיק הראשון שתדרשי יהיה תיק החקלאות? רוצים להשפיע, לא? כן, לגמרי. האמת שמרץ הייתה בעבר בתיק הזה, כולל בתיק איכות הסביבה, שמרץ עשתה ממנו, ברשות יוסי שרית, שעשתה ממנו תיק ומשרד הרבה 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 יותר משמעותי ממה שהוא היה לפני כן, וזה בהחלט אבן דרך מאוד משמעותית. גם שם יש לנו הרבה אינטרסים, וגם בתיק החינוך, שהרבה מהדיונים את אילה ויוסי, אני פוגשת בערך חצי מהזמן בוועדת החינוך וחצי בוועדת הכלכלה. משהו כזה לדעתי זה מתחלק. תראה, יש הרבה תיקים שאני חייבת להגיד, אני יושבת, כלומר, אני מסכימה עם מה שנאמר כאן לגבי התפקדות למפלגות וכל אחד בזה, ואני מגיעה ממפלגה שהרבה מהאג'נדות שהיום אנחנו רואים אותן בכל המפלגות התחילו בבית היוצר של השמאל ושל מרץ, זה נכון לפמיניזם, זה נכון לזכויות להט"ב, זה נכון להרבה מאוד, הרבה מאוד אג'נדות שהתחילו כחלק מתפיסת עולם של השמאל והפכו אחר כך להיות רווחות בכל המפלגות. בעיניי זאת גאווה, אני גאה שאנחנו מייצאים את האג'נדות הצודקות האלה הלאה, אבל בעיניי זה חלק מתפיסת עולם כוללת שאני רואה אותה במקום הפוליטי שלנו. כלומר, לי קשה להבין איך צדק ושוויון, איך אפשר להגביל אותם לפריזמה צרה ולא לראות גם לכל בני האדם ולנשים וגברים וכולי. אז אם אתה שואל אותי מה התיקים הראשונים שאני אבחר, אני לא יודעת כרגע להגיד לך. יש תיקים מאוד חשובים, תיק החינוך מרץ עשתה בו בעבר מהפכות, ואני בטוחה שתעשה את זה שוב. תיק המשפטים הוא מאוד חשוב למצב שישראל נמצאת בו. תיק התחבורה, שאתה יודע, זה נושא שאתה עוסק בו הרבה, יש לו תועלת מקיימת וסביבתית אדירה. אני כן יכולה לומר שבדרך כלל, כשאני עוקבת אחרי, סתם דוגמה, קח את הבית היהודי, כן, כדוגמה, יש בדרך כלל תיקים בכירים ותיקים, ככה יש איזה מין תמהיל של תיקים, אז בוא נגיד שאני בהחלט רואה את זה כאחד התיקים במדרג הזה, אבל חמרת, זה מוקדם לחלק תיקים ולהרכיב ממשלות. אני בהחלט מקווה מאוד מאוד שהממשלה הזו המכהנת תתחלף בממשלה אחרת, צודקת יותר לכל בני האדם ולכל היצורים החיים. יעל, לסיום, חברת הכנסת כהן פארן, באמת מבט קדימה, אנחנו בתקופה פוליטית מאוד מבולבלת. המפלגה, הסיעה שאת בעצם נאבקת בתוכה בקדנציה הזאת, מאבקים סביבתיים, מאבקים למען בעלי חיים, לפחות כרגע נראית כמי שעלולה להתכווץ אם וכאשר יהיו בחירות. איך את רואה את העתיד וגם את העתיד של המאבק הספציפי הזה בתוך הקונטקסט הפוליטי הכללי? טוב, אני לא אחזור על דברים שאמרו, אני כן רוצה לקחת את זה שנייה לאיזה כיוון חדש. אתם יודעים, אני באה מהתנועה הירוקה, והנושא הסביבתי, אני חיה אותו ובתוכו כבר יותר מ-20 שנה, 23-4 שנים, ואני חושבת שהקשר הוא מאוד עדוק בין זכויות בעלי חיים והגנה על בעלי חיים והנושאים הסביבתיים, וזה משני הצדדים. אחד, זה שכל הפגיעה בבעלי חיים היא מלווה בזיהום סביבתי אדיר. כל גידול המזון מן החי הוא אוכל אדמות, שליש מכדור הארץ משמש גידול בדרך כלל בקר, אבל כל מה שצריך בשביל לגדל ואת הגידולים עצמם בשביל תעשיית המזון מן החי, שליש משטח כדור הארץ, בערך 80% מהשטח החקלאי הוא עבור תעשיית המזון מן החי. זה בלתי נתפס, נכון? בשביל לייצר קילו אחד של בשר צריך 12 קוב מים. 12 קוב מים, זה מטורף. אין לנו את המים האלה בעולם, לא רק בישראל שהיא כל כך ענייה במשאבי המים, אלא גם בעולם, גם במדינות שיש הרבה מים, הם הולכים ומדלדלים המים הטבעיים והטובים. החיבור הזה בעיניי בין האג'נדות, הפחתת פליטות גזי חממה ומשבר האקלים, אתם יודעים, היינו עכשיו בבון בנובמבר או דצמבר, ומגמה ירוקה הרימו פעם ראשונה מושב בוועידת האקלים העולמית על הקשר בין חקלאות עבור המזון מן החי, עבור תעשיית המזון מן החי, והפחתת פליטות, ויש צורך אמיתי להכניס ולשלב את האג'נדות האלה, כי זה לא רק ההתעללות בבעלי החיים שזה בלתי נסבל ובלתי נתפס, זה גם הנזק האדיר, האדיר לכדור הארץ,
ואני חושבת שהחיבור הזה בין התנועות הסביבתית ותנועת זכויות בעלי החיים ובמיוחד הטבעונית הן הכרחיות, והם גם, השטח מוכן לכך. אני רואה הרבה מאוד פעילים גם כאן, מגמה ירוקה, שהם משני הכיוונים האלה, ואני חושבת שביחד, בטח אם מסתכלים גם רק על התנועה הטבעונית בארץ היא מאוד חזקה, אבל ביחד זה כוח מאוד גדול לשינוי, וכן, אני רואה את זה כרגע בסיטואציה הפוליטית כאחד הכוחות שבתוך המפלגות צריכות לבוא וגם לחזק פוליטיקאים כמוני, אבל גם בכלל את השינוי הדרוש בפוליטיקה הישראלית ליותר אנשים שזה התפיסות שלהם בכל המפלגות כדי להביא שינוי גדול בתחום הזה. תודה רבה. אנחנו צריכים לסיים, אז אני רק אגיד ש... אני חייבת להוסיף מילה שנדע, כי היה פה זה. אני רוצה להגיד שתנועה הזאת הישראלית היא תנועה חזקה, עוצמתית, שרואים אותה ברחוב, בכנסת, באמת בכל מקום, ותנו לעצמכם, זה ממש מגיע, זאת אחת התנועות החזקות, ומרגישים את זה. זה השמאל החדש, הוא לא מתנצל, הוא מפרגן. רק להוסיף, גם יש לכם יכולת התארגנות, וזה הסוד, מה הסוד, מה שגידי דיבר, מה הסוד של החקלאים? הם כולם באים מהקיבוצים והמושבים, באותו יישוב הם שמו קלפי וקוראים לכולם להצביע, נגיד למפלגות, אני לא מדברת על ההצבעה הכללית, הבחירות הכלליות, זה ברור, אבל זה היכולת התארגנות, ולדעתי, חוץ מזה שאתם לא באים מאותו יישוב ושמים באמצע קלפי, יש פה יכולת התארגנות פנומנלית שצריך למנף אותה לעשות שינוי אמיתי בישראל. תודה. אז עלו בעצם שני מסרים לסכם. אחד, תתפקדו. שתיים, תבואו לכנסת, קהילה נמאס לה להיות לבד, והיא רוצה אתכם. תודה, צהריים טובים.